כותרת המשנה, התאחדות הידיעות בכנסת ישראל בתחייתה בארצה, רשמי דרכיה ופעולותיה. טוב, הפרק הזה הוא בעצם כמין תולדה של כל הפרקים הקודמים, הוא תוצאה, הבה נראה במה מדובר. כן, הרב קוק, כשהוא כותב, חי בזמן מאוד מיוחד בתולדות האומה הישראלית, זה התחלת שיבת ציון. כלומר, כל מה שהנביאים דיברו, מתחיל להתגשם. מה אמרו הנביאים? שעם ישראל יחזור לארץ, והוא יקים ממלכה, יתיישב, נכון? מדינה. ובנו בתים, ונטעו כרמים, ואכלו את פריהם. הרב צבי יהודה קוק היה רגיל לומר, בניית בתים נאמרה. נטיעת כרמים נאמרה. הקמת ישיבות לא נאמרה. כן? כלומר, המאפיין של גאולת ישראל הוא קודם כל משהו ארצי מאוד. ארצי, פוליטי, חקלאי. זה התוכן של הגאולה. עכשיו, הגאולה הזאת היא אחר כך משמשת כבסיס לדברים עליונים יותר. אבל הבסיס זה הגאולה. את הגאולה הזאת אי אפשר להפסיק. כי את הגאולה הזאת אי אפשר להפסיק. מה אתה אומר? איפה נאמר הרב הקמת מדינה? הקמת מדינה? ושב השם את שבותיך ושב וקיבצך מכל העמים, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוהיך, ומשם יקחך, ויביאך השם אלוהיך אל ארץ ישבותך, וירישתה, ויטיבך, וירבך מאבותיך. וירישתה. מה זה וירישתה? מה זה לרשת את הארץ? זה קודם כל שתהיה לך, שיהיה לך שלטון. כתוב, וירישתה וישבת בה, אמרו חז"ל, בזכות שתירש תשב. אז תירש זה לא לשבת. זה לא. ההכשר של הרוח הלאומי, אז צריך להבין, כן, מה בעצם השתנה? כן, הרי הגלות הייתה ארוכה מאוד, ופתאום מתחילים לצאת מהגלות. מה הסוויץ', מה גורם לשינוי הזה? צריכה להיות, הרי דיברנו על ההיסטוריה של עם ישראל, כמיקרוקוסמוס של ההיסטוריה של העולם, מערכת יחסים סבוכה בין האידאה האלוהית לאידאה הלאומית, וראינו שסיבת הגלות הייתה בעיקרה בגלל אי ההתאמה בין האידאה האלוהית לאידאה הלאומית. פתאום, במאה ה-19, האידאה הלאומית מתחילה לקום לתחייה. מה קרה? כן, זו השאלה. מה? אה? קמת ישיבות לא נאמר. נו. מה רוצה להגיד הרב? מה שזה אומר, שהקמת ישיבות לא נאמרה. לא שהרב נגד ישיבות, כן? הוא דווקא בעצמו היה ראש ישיבה. אז הם, לא, רציתי להסביר מה זה הגאולה. הגאולה זה מצב שבו עם ישראל חוזר לארץ, בונה בתים ונוטע כרמים. לא נאמר גבינה צהובה. אז למה אוכלים גבינה צהובה? טוב, ההכשר, אגב, גבינה צהובה זה רק דוגמה, זה יכול להיות גם קוטג' נכון, טוב. ההכשר של הרוח הלאומי של כנסת ישראל להתנער ולקום לתחייה. מה ההכשר, כלומר, מה מכין אותנו? לאפשרות לקום לתחייה, תחייה לאומית, הציונות למשל. תלוי הוא במידת אפשרותו לקבל את ההוראה האלוהית העליונה, להיות לו לנשמת חיים. הרי זה בדיוק מה שאמרנו. למה הייתה הגלות? למה היה החורבן? בגלל אי ההתאמה בין האידאה האלוהית לאידאה הלאומית. אז מתי אפשר לקום לתחייה? כשיש מוכנות של האידאה הלאומית להיות כלי קיבול לאידאה האלוהית. הניתוק הזה היה בזמן בית ראשון. מה זה משנה עכשיו? אתה מנסה להיזכר, אני שואל מה זה משנה. לא משנה לנושא שלנו. לא, אנחנו רוצים להבין מה שהרב אומר. בסדר? הרב אומר, אם החורבן היה בגלל אי ההתאמה, אז כדי לשוב, לבנות,
צריך שתהיה התאמה. עכשיו, ההתאמה מתחילה מהכלי. הכלי, האידאה הלאומית. מה גורם שהאידאה הלאומית פתאום עכשיו מוכשרת לקבל את האידאה האלוהית בתור נשמת חיים? במיוחד שיש כאלה שיגידו לך, מה הקשר בין הציונות החילונית לבין ההכשרה לקבל את האורה האלוהית? מעניין, כשהרב קוק היה בלונדון, הוא פנה לויצמן וסוקולוב, נחום סוקולוב וחיים ויצמן, ראשי התנועה הציונית באותם הימים. הוא אמר להם, חשוב שהתנועה הציונית תטפל בתחייה תרבותית. תראה, כשהוא היה בלונדון, הוא דיבר איתם. האם זה אומר שהם ישבו בלונדון? בוא נחשוב. נכון, יש להניח שאם הוא כשהוא היה בלונדון, הוא דיבר איתם, זה סימן שהם היו בלונדון, נכון? בסדר. לא שיש לי אשליות, כן? אבל הם ישבו בלונדון. עכשיו, אז הרב פנה אל ראשי התנועה הציונית, אמר להם, חשוב מאוד שחלק מהתוכנית של התנועה הציונית תהיה תחייה רוחנית, תרבותית של עם ישראל. זה לא רק שנעביר יהודים מפה לשם וזהו. לא. אם מעבירים אותם מפה לשם, זה גם צריך להיות מלווה בתהליך. והוא ציפה, אם כן, שההסתדרות הציונית תיקח על עצמה את זה כפרויקט. ענו לו, ויצמן וסוקולוב, ענו לרב קוק, אתה תעשה את זה, אנחנו אנשי חול. אנשי חולין אנחנו. כן, אנחנו עוסקים בפוליטיקה, תעזוב אותנו מתחייה רוחנית, אתה רוצה? בבקשה, תפדל תעשה, אבל אנחנו לא שם. הרב קוק התאכזב מאוד מהתשובה הזאת, ואז הוא החליט להקים תנועה רוחנית מקבילה לציונות. קרא לה דגל ירושלים. הוא עשה הסתדרות, זה, וזה בסוף היה כישלון טוטלי. אבל הוא פנה אליהם במונחים של קודש? במונחים של תחייה רוחנית. כן, ובכלל זה גם, זה קשור למה שהרב כותב לבוריס שץ. זה מי זה? בצלאל. כן, זה שהקים את בצלאל. אז הרב אומר, זה שאתה מקים, זה היה בתקופה הטורקית עוד, בתו רש סמכווה, 1906. אז הוא אומר, זה שאתה עוד בראשית צעדי התחייה הלאומית, אתה בונה בית ספר לאומנויות, זה סימן שזו תחייה אמיתית. כי לא ייתכן שתהיה תחייה לאומית שלא תלווה בתחייה תרבותית, וזה כולל את האומנות. אז זה סימן שזה חי. כן? למה לא ייתכן? אה? אומנם לא סוקולוב ולא ויצמן. ולא ויצמן, אבל באמת בראשית הציונות הייתה כוונה לעברית חדשה. כן, השאלה אם זה תפקידה של ההסתדרות הציונית. כן, הוא ציפה, והם אמרו, נייט, לא רוצים, נכון? זה מה שיחזב אותו. כי הוא ראה בהסתדרות הציונית את המנוף לתחייה, הרי זה נכון, כלומר, הכוח הפוליטי שהקים את המדינה זה ההסתדרות הציונית. למי נשלחה הצהרת בלפור? לויצמן, כן? כלומר, האמת היא נשלחה ללורד רוטשילד שיפנה את זה לויצמן. אבל זה לא משנה, היה כתובת. מישהו שמטפל בזה. כן, נכון. ולכן הרב קוק התאכזב מאוד כשהוא ראה את זה, ולכן הוא הקים את תנועת דגל ירושלים כתנועה מקבילה להסתדרות הציונית כדי לתת בה נשמה. זה נכשל טוטל. בסדר? כי לא היו העסקנים הנדרשים, כי קיצור, זה לא נכשל במובן המוחלט. עובדה, אנחנו רואים שהישראלי זה כבר לא היהודי של הגלות, זה משהו אחר. אז יש משהו שהתפתח. כן. הרב פה בדיוק אומר הפוך על פלוסי, כאילו שהציונות בעצם הכלים. כן, אז הרב כאן אומר מה הציונות צריכה להיות. כן? כלומר, והציונות, וגם אם היא לא מודעת לזה, זה מה שהיא עושה. זה מה שהרב אומר. כלומר, יכול שוויצמן וסוקולוב לא מבינים את זה. אבל הרב קוק מבין את זה בשבילם. לא, אני אומר, דווקא הפוך, כאילו שדווקא ויצמן וסוקולוב צודקים. למה? כן, אבל צריך שהכלי יהיה מוכשר לקבל את הנשמה. יש משהו בכלי עצמו שצריך להיות פתוח לזה. והרב אומר, אתם סתומים לזה. כן, מה? כן, בדיוק. היה ברל כצנלסון,
בסוף ימיו אמר שאם הוא מצטער על משהו, זה על זה שהוא לא מספיק דיבר עם הרב קוק. מראשי תנועת העבודה, אמר, חבל, פספסנו. כן. למה מה? למה הרב הבין שזה קשור כאילו לאותנטיות? כי דבר חי, הוא גם רוצה יופי, רוצה חן. כן? הוא מביא שם דוגמה לילדה שמשותקת ומורדמת הרבה זמן. וכשהיא מתעוררת, לראשונה פותחת את העיניים ואומרת, אני רוצה בובה. היא רוצה בובה, סימן שזה חי, שזה חי באמת. אם הייתה מבקשת מים, טוב, זה צורך הקיום. אבל היא רוצה בובה, אז זה כבר משהו, כן? היא תרצה אחר כך עוד דברים, כן? כן. חייב אותך להגיד, זה משהו לכאורה קשור בדעות של האנשים. זה הסתדרות שזה כל כך הרבה דעות, וזה יכולים להקים דעות. אז אתה בעצם לא דמוקרט. אתה חושב שגוף דמוקרטי לא יכול לקדם דברים. זה לא נכון. יש גם הצבעה והכל, נכון? אגב, הקימו בזמנו, המזרחי הקימו בתוך ההסתדרות הציונית את המחלקה לתרבות תורנית של ההסתדרות הציונית. עשו הרבה דברים דווקא בזמנו. טוב. אז בואו שוב נקרא את המשפט, אני חושב שזה מספיק ברור עכשיו. ההכשר של הרוח הלאומי של כנסת ישראל להתנער ולקום לתחייה, במה זה תלוי? תלוי במידת אפשרותו לקבל את ההוראה האלוהית העליונה, להיות לו נשמת חיים. אגב, בנימין הרצל, זכותו הגן עלינו אמן, הוא כתב את זה ביומן שלו, ששיבתנו אל ארץ ישראל, היא קודם כל שיבתנו אל היהדות. איך הוא כותב? עכשיו, היהדות שהרצל תיאר לעצמו, היא לא בדיוק היהדות של הדוסים, כן, ממש לא. אבל הוא הבין שיש פה איזה משהו שמתרחש בנפש היהודית שצריך לפרוץ מחדש. כן. ואומנם, מה? אלט נוילנד, אז מה? לא. אמרתי שכותב את זה ביומנים שלו. לא באלט נוילנד. ואומנם, הזמן עשה את שלו. וחושך הגלות, גם הוא פעל את פעולתו. כלומר, הרב מתחיל להסביר לנו איך זה קרה. כלומר, מה השתנה בזהות הלאומית של עם ישראל? פיזורה של כנסת ישראל בעולם. הכריע הרבה, לצד הטוב, את מהלך העולם הכללי. כלומר, סך הכל, אנחנו הענקנו לעולם הרבה דברים. את הנצרות, זה אנחנו עשינו את זה. כן? זה יהודים עשו את זה, את הנצרות. את האסלאם, גם כן, השפעה של היהדות. ועוד הרבה דברים טובים שהיהודים עשו בעולם. כן, מה אתה אומר? ההתפתחות של העולם בכלל. כן, העולם הכללי, הכוונה מחוץ לעם ישראל. לא רק של היהודים. המהלך העולם הכללי, התרבות האנושית בכלל. יש מאמר של הרב קוק שנקרא, זה בממרי ראייה, זה נקרא התורה והתרבות האנושית. ושמע הרב דן, מהי מידת ההשפעה של התורה על התרבות האנושית? איך שלא נראה את זה בין לעומק, בין בשטחיות, ברור שזה השפעה עמוקה מאוד. אבל למה טובה? מה? למה היא טובה? לא, זה לא תמיד טוב. למשל, אם תשאל מה אנחנו חושבים על הנצרות, רגשות מעורבים קוראים לזה, נכון? כלומר, הרבה דברים מעם ישראל חדרו אל העולם דרך הנצרות, הרבה קלקולים דרך הנצרות, נכון? זה כמו כלי, אבל כלי עם לכלוכים. אז זה טוב או זה לא טוב? זה כלי, אבל זה קצת מלוכלך, כן? אז יש פה... מה הדברים הטובים שבנצרות? למשל, הרבה מהברבריות של העולם הרומאי נעלמו. למשל, קרבות הגלדיאטורים בקרקס. כן? כלומר, מה עושה אדם בסוף שבוע ברומא, האלילית? כן? הוא ואשתו וכל אשר לו הולכים לראות איך נמרים אוכלים בני אדם. זה הנצרות אמרה, לא, זה מפסיקים. אין. הנה, זה דוגמה. אין. או הפסיקו עם עבודת האלילים בכלל. וגם... המוסר הנוצרי שיפר הרבה מאוד את החיים של בני אדם. יש הרבה דברים טובים שיצאו מהנצרות. צריך לומר את האמת. וגם רגשי אמונה. יחד עם זה, יש הרבה מאוד קלקולים שהתלוו לזה. בין היתר, שנאת ישראל עצומה. וזה לא במקרה. אבל השאלה היא מה העיקר ומה התפס. אני מסכים איתך. אבל כאן הרב מדבר על הצד החיובי. מה? העיקר
לא, לא, הרמב״ם כותב את זה. הרמב״ם כותב את זה בהלכות מלאכים, פרק י' א'. מה הוא כותב? יש פה, רגע, משנה תורה, הנה. מה זה, כל הספר? כן, טוב, כן. הנה, הלכות מלאכים, חשבתי שאתה יודע. שאלה אם במהדורה הזאת הייתי שואל אותו, בוא נראה. הנה, אומר, אבל מחשבות בורא העולם, אין כוח באדם להשיגם, כי לא דרכנו דרכיו, ולא מחשבותינו מחשבותיו. וכל הדברים האלו, של ישוע הנוצרי, ושל זה הישמעאלי שעמד אחריו, אינם אלא ליישר דרך למלך המשיח. ולתקן העולם כולו לעבוד את השם ביחד, שנאמר, כי אז יהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, ולעובדו שכם אחד. כיצד? כבר נתמלא העולם כולו מדברי המשיח, ומדברי התורה, ומדברי המצוות. ופשטו דברים אלו באיים רחוקים ובעמים רבים ערלי לב. והם נושאים ונותנים בדברים אלו ובמצוות התורה. אלו אומרים, מצוות אלו אמת היו, וכבר בטלו בזמן הזה, ולא היו נוהגים לדורות. ואלה אומרים, דברים נסתרים יש בהם, ואינם כפשוטם, וכבר בא משיח וגילה נסתריהם. כלומר, כולם מתעסקים בתנך, זה מה שהוא אומר. התנך נמצא בתור רב המחר הבינלאומי, עד עצם היום הזה. וכשיעמוד המלך המשיח באמת, ויצליח וירום וינסה, מיד הם כולם חוזרים ויודעים ששקר נחלו אבותיהם ושנביאיהם ואבותיהם יטעום. מה הוא רוצה לומר? אם היה בא המשיח בלי הנצרות והאסלאם, הגויים בכלל לא היו מבינים על מה הוא מדבר. הוא היה מדבר ולא היו מקשיבים, זה היו אטומים. פה הם נפתחו לתכנים האלה. מה שהוא אומר. מובן? טוב. גם הכוזרי במאמר רביעי שלא לומדים בישיבות, גם הוא מדבר על זה. האם זה טוב שיש נצרות ואיסלאם? לא, זה לא טוב. יש בספר צמח צבי, יש התכתבות של הרב קוק, של הרב צבי יהודה, סליחה, של הרב צבי יהודה קוק, בזמן שהותו בגרמניה, בהלברשטאט. הוא מתכתב עם איזה עלמה, נערה, ודן איתה בעניינים של אמונה, והיא טענה, אותה נערה, שהנצרות עשתה הרבה טוב בעולם. והרב צבי יהודה טען שהרע שהיא עשתה יותר גדול מן הטוב. ואז הוא דן, איך היה העולם צריך להתפתח אם לא הייתה הנצרות. ואז שם הוא מפתח תיאוריה מאוד מעניינת, יהויין שם. בסדר? זה בצמח צבי. אני לא זוכר, איזה איגרת, זה איגרת צדיק חטא, אני חושב, משהו כזה. שם הוא דן בעריכות על זה. בסדר? רק שבמהדורה של צמח צבי לא כתוב למי זה נכתב. כי לא רצו להגיד שהוא התכתב עם נערה. טוב, הלאה. יש הרב חגי שטמלר, הוציא לאור את שבע האיגרות במלואן, עם הכל. רגע, זה איגרות שנכתבו בגרמנית. כן, ואחר כך תורגמו לעברית. אך זו. טוב, אז מה אומר כאן הרב? ואומנם הזמן עשה את שלו. פה הרב דן בצד החיובי. הזמן עשה את שלו, וחושך הגלות גם הוא פעל את פעולתו. פיזורה של כנסת ישראל בעולם. הכריע הרבה, לצד הטוב, את מהלך העולם הכללי. כלומר, רק העולם הישראלי, לעולם הכללי. ביטול המרכז הלאומי, כן? כלומר, נרסה לנו המדינה, הפסיק את המחשבה המוטעת לחשוב את ההכרה האלוהית העליונה רק לנחלה מוגבלת בתחום גיאוגרפי מיוחד ובממלכה מיוחדת.
כן, בימי התנ״ך למשל היה ברור שאלוהים זה, או י' כ' ו' כן, זה נכון, זה אלוהי בני ישראל. זה לא נוגע לשאר העולם. כן, יש אלוהי מצרים, אלוהי אדום, אלוהי מואב, כל אחד עם האלוה שלו. אז אומר הרב קוק, המחשבה הזאת דווקא התבטלה. למה התבטלה? ועיניכם תראינה, ואתם תאמרו, יגדל השם מעל לגבול ישראל. זאת אומרת, שא' זה היה רעיון חדש, ב' שהוא לא היה חדש לנביאים. הנביאים כבר ידעו את זה. אבל בתודעה הציבורית זה לא היה קיים. לכן, ואתם, מה? יהושע כתב את זה. איפה ראית את זה ביהושע? עלינו שבח. זו, אבל ממתי המסורת הזאת? מהגאונים. כלומר, זה ניסוח של דברי יהושע בתקופה שהיא הרבה אחרי החורבן. 1500 שנה אחרי יהושע. בסדר? ורעיון זה, הנראה, אבל יהושע עצמו ודאי שידע את זה. אבל הציבור בכלל לא היה קשור לזה. הרי מה אומר יפתח, השופט, ראש האומה הישראלית באותם הימים? הוא אומר למלך אמון, הלא אשר יורישך כמו שאלוהיך אותו תירש, ואשר יורישנו השם אלוהינו אותו נירש. שמעתם רב שידבר ככה? זהו, אבל הקל עולם הזה שעומד בראש המסע ומתן המדיני, הוא אומר דברים כאלה. כן? טוב. אגב, שמה יש בו בעיה. כמוש זה לא אלוהי המון. הרי, זה, כן, זה אלוהי מואב. ומי זה אלוהי המון? מלקום. נכון? מלקום אלוהי המון. שיקוץ בני המון. אז למה כשהוא מדבר עם מלך המון, הוא משתמש בשם של אלוהי מואב? כי הוא רוצה להגיד, אם כבר יש לך טענות על האזור הזה שבין היבוק לבין הירדן, אז זה שייך היה למלך מואב קודם. לכן, אשר יורישך כמו שאלוהיך, אותו תירש. כלומר, זה הוא לועג לו. בסדר? ורעיון זה, הנראה כבודד. כלומר, שהוא היה רק בחוגים מאוד פנימיים, מאוד סגורים, עזר הרבה. לבהירות המושגים הראשונים בכלל והשפעתם לטובה. כלומר, דווקא החורבן שלנו הפיץ בעולם אמיתות שלפני כן אי אפשר היה לדעת אותן. כלומר, לפני כן אמרו, כן, השם, הבורא, זה של היהודים, תעזוב אותי. עכשיו, זה נוגע לכולם. שזה היה שייך לחוגים, חוגים מאוד צרים. וזה היה נראה כבודד אצלם, ובאמת התפשט. כן. בגלות הפצנו את המונותאיזם, נכון, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, איך הפצנו בצורה הכי גרועה שיכולה להיות? כן, הגויים עשו את זה במקומנו, עשו את זה עם הרבה ברבריות, הרבה עיוותים, תיאולוגיים ואחרים, ומוסריים. אבל הם עשו את זה, בכל זאת. צריך פעם דיברתי עם איזה כומר אבנגליסטי, אמרתי לו שהוא צריך לעזוב את האמונה הנוצרית ולהיות בנוח. דיבר איתי שעתיים. אחר כך הוא כתב פוסט באינטרנט, מדוע לא אהיה בנוח. ואז הוא מסביר מדוע. הוא אומר, בגלל שזה אמנם נכון שצריך להפיץ את תורת אלוהי ישראל, אבל מי עשה את זה? הנצרות עשתה את זה, לא היהודים. אז אם אני אהיה בנוח, אני בוגד בשליחות הזאת. עד כאן דברי הבלו. בסדר? טוב. מה? כן, ודאי. גם השפעות טובות והשפעות רעות. הנצרות השפיעה עלינו, ברור. האם זה עזר לנו משהו? כן. זה עיין כוזרי, מאמר ראשון, בפסקה קוף ב', אני חושב, או קוף ג' באזור. אתה מדבר על מה ישראל צריך לקבל מהגלות, ואם הוא קיבל או לא קיבל. בסדר? כן. איך הנצרות השפיעה על עם ישראל? כן, כאילו. זה כמו שאומרים שהירח הוא מאיר, כן. האור של השמש. נו. אז לפי זה, הירח לא יכול להאיר על השמש. נכון. אבל לפי כן,
קיבלנו, כיוון שהשמש שלנו כבתה, אז הפכנו להיות אורות קטנים. ואז הירח היה יותר גדול. עכשיו, איך הם השפיעו עלינו? השפיעו עלינו הרבה דברים. חלק גדול מהתפיסה, תפיסת העולם הדתית של היהודים מושפעת מהנצרות. למשל, הרעיון שתורה זה דבר רציני ועצוב. כן? כלומר, יש שנאת החיים שהיא מתלווה אל האמונה היהודית, וזה בהשפעת הנצרות. כן. השפעה רע. זה השפעה רע, כן. בסדר, כן. כן, אפשר לעשות רשימה. אנחנו לא נעשה אותה עכשיו, כי אנחנו רוצים להתקדם במאמר של הרב. ככה אנחנו. כן, מה? מה? אני רק כבודד, אני אגיד את זה פעם שלישית, עד שמישהו ישאל את זה פעם רביעית. מה זה אני רק כבודד? אני אמרתי כמה פעמים בשיעור הזה, שאני רק כבודד, כמובן שזה שייך לחוגים מסוימים. כאילו שזה משהו אזוטרי, שייך לקבוצה של כמה חכמים. בסדר? אולי מישהו רוצה לשאול את זה פעם רביעית? מה זה אני רק כבודד? לא, בסדר. אבל כאן שזה עזר הרבה, לא, לא. למרות שהוא נראה כבודד, הרעיון הזה עזר הרבה, התפשט. כן? הביסום הכללי של העולם. עכשיו, המושג ביסום העולם זה מושג מרכזי בתורתו של הרב. ביסום פירושו התפתחות. התפתחות לעדינות. כן? כמו בוסן. כן? ביסום בארמית זה שכרות, נכון? מחייב איניש לבסומי בפוריה. נכון? ביסומי זה להשתקר. אבל הרב משתמש במילה ביסום במובן של הצד המבוסם. כן, אדם ששתה יין הוא קצת מבוסם. כוונה שהוא פחות נוקשה. נכון? אז הביסום הכללי של העולם, אנחנו רואים שהעולם הולך ומתפתח. מעשה פעם, באחד, לא זוכר מי זה היה, שהלך עם הרב קוק ברחוב, והסביר לרב שהמצב היום יותר גרוע מאשר בימי בית ראשון. יותר גרוע. הרב לא ענה, אם ישיכו ללכת, זה היה ברחוב יפו, התקרבו לשער יפו, משער יפו אפשר לראות את הסינמטק, נכון? אבל אז עוד לא היה סינמטק, ליד בריכת הסולטן, אבל רואים את הגיא שיש שם. הגיא הזה זה גיא בן הינום. אמר הרב קוק למלווה, אתה רואה את המקום הזה? לפני 3,000 שנה היו שורפים פה תינוקות למזבח. היום לא עושים את זה. אז משהו התקדם, לא? אז הביסום הכללי של העולם הבא מהשפעת כוחה של כנסת ישראל ולכל הפחות מהכרעתה החשובה גם או בייחוד בגלותה ופיזורה, הוא ענף מביסומה של האומה בעצמה, שחוזר גם הוא לעורר את רוח החיים באומה. משפט משמעותי. אומר הרב, העולם מתעלה. זה שהוא מתעלה, זה עוזר לנו. אבל מי גרם לזה? גם אנחנו עזרנו לזה. כלומר, יש פה איזה איזון חוזר. העולם הושפע מאיתנו, אנחנו מושפע מן העולם. באופן כללי יש עלייה של העולם. זה די תואם, דברי הרב, לאווירה האופטימית שהייתה בראשית המאה ה-20, שחשבו שהעולם נהיה סופר טוב, לא יהיו יותר מלחמות. אל תשכרו שהמאמר הזה נכתב ב-1912. כן? מה זה? זה שנתיים לפני מלחמת העולם הראשונה. כשהרב ראה את מלחמת העולם הראשונה, הוא שינה קצת את היחס שלו לדברים האלה. הוא ניתח, ראינו את מאמר המלחמה. אבל ב-1912 עדיין האווירה בעולם היא שהעולם הולך ומתקדם מבחינה מוסרית, ולא תהיינה יותר מלחמות, ואם תהיינה מלחמות, הן תהיינה קצרות. כן, זו סתירת לחי עצומה לרעיונות האלה, במלחמת העולם הראשונה, קל וחומר בשנייה. אבל הרב כאן, אני אתאר לעצמי שלמרות זאת, הוא לא חוזר בו מהרעיון הזה, רק אולי צריך קצת לעדן אותו, לסייג אותו, אבל הוא באופן כללי נכון. העולם הולך ומתקדם, לפעמים גם דרך ירידות. אבל זה כמו סינוס עולה, כן? זה לא סינוס ישיר, אלא זה סינוס עולה. מה? סינוס
סינוס המגמה. עם מגמה. עם מגמה. סינוס עם מגמה. יפה. איך בא לידי ביטוי ההתפתחות, הבישומה של האומה בעצמה? מה אצלנו? אנחנו נראה מיד מה יש. כן. החוטא. עכשיו הרב נכנס כתב... הוא שיפץ במאמר אחרי ש... שבמקום לראות עלייה לינארית, הוא רואה עלייה סינוסואידית. כן. זה סינוס עם מגמה. מה? ודאי שלא. טוב, הלאה. אבל הוא גם מסתכל על המציאות. אתה יודע, אנשים אומרים, איך אני יודע מה המציאות? צריך לקרוא בספר. אבל אולי אפשר לקרוא במציאות ולכתוב את זה בספר, זה גם אפשרות. גם המציאות היא מקור לידע. טוב. הביסום הכללי של העולם הבא מהשפעת, לא, סליחה, החוטא. עכשיו, הרב מתאר כאן תהליך פסיכולוגי. החוטא אשר נפשו הוא תמאה. כל עוד תומאתו בו, ישכב בבושתו, ומכשול עוונו נגד פניו הוא. כן, אדם שחוטא, הוא בבסה. כן? משפט, מושג פילוסופי עמוק, נכון? בסה. הוא מרגיש רע, הוא בדיכאון. מפני החטא, כי החטא מטמא את הנפש. אז לפעמים, אז החוטא, אתה אומר, בסדר, אתה חוטא, אתה מתבייש, אתה צריך לעשות משהו, לא? אז הוא מתגבר, וגם אם יתגבר בכוח הזאת מצח, רק מעד יעמוד, ועד מהרה תשוח עליו נפשו, וישוב וישפל בקרבו. רק אחרי רצותו את אבונו, יחוש מחדש את טהרתו ואת עצמו, וישוב לו כוחו, גבורת רוחו ועוז פניו. כלומר, אם אני מרגיש שכיפרתי על החטא, שעברתי את כל התיקון, עכשיו יש לי עוצמה, עוצמת חיים, תעוזה, אני יכול לפעול. כן? זה מכאן החשיבות של הריצוי של העונש. אדם שעשה רע ולא ריצה את אבונו, זה מזעזע את נפשו. מכאן ההכרח, אפילו פסיכולוגי, של התיהור, של הכפרה. בסדר? עכשיו, מה זה קשור לעניין שלנו? דיברנו עכשיו על כנסת ישראל, היסטוריה. אז כאן הרב אומר אותו דבר. כנסת ישראל, בכל ימי גלותה, ידעה את עוונה וחשה את מכאובה הרוחני בחולשה של כלימה פנימית. כלומר, עם ישראל ידע. מפני חטאינו גלינו מארצנו. חטפנו כי הגיע לנו. כן? זו הייתה החוויה הפשוטה, המצויה אצל עם ישראל. גילינו עריות, שפכנו דמים, עבדנו עבודה זרה, לכן אין פלא שיצאנו לגלות. בסדר? זה כאילו נותן פה איזשהו הצדקה לכל מה שעברנו בגלות, כל הפרעות, כל השואה שלנו. זה לא הצדקה של שום דבר, זה תיאור המציאות. כל אנשי השם שהיו בכל דור ודור במשך הגלות, היו אנשים גדולים בעם ישראל. אשר גם במצב של גלות איומה והשפלה נוראה, מדכא רוח ונפש, התעלו להיות אנשי קודש קדושי עליון, לא יכלו להכניס בקרב האומה בכללה רוח גבורה והתרוממות עוז בולטת וגלויה. דוגמה מאוד בולטת לדבר הזה, הרמב״ם. הרמב״ם היה אדם עם חשיבה, לא רק חשיבה דתית, אלא חשיבה מדינית, אפילו אוניברסלית. הוא כותב בזמן הגלות היותר איומה, מה התורה מצווה על הגויים לעשות. כאילו שהגוי אכפת לו מה הרמב״ם חושב שהוא צריך לעשות. אבל הרמב״ם כותב. יותר מזה, הרמב״ם כשהוא כותב הלכות ליל הסדר. הוא עושה את זה באופן שונה מאוד מהחוברת של המועצה הדתית לליל הסדר. בחוברת של המועצה הדתית יש כמה הנחיות הלכתיות עד שזה מגיע לאכילת מצה. אכילת מצה, בעל הבית, מחלק לכל אחד כזית מצה, מברכים, המוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה. ובהסבה, צד שמאל, לאכול כזית, שני כזית, לא יודע, להיחנק מרוב זית. ואחר כך,
לוקחים את המרור, בלי הסיבה, מברכים על אכילת מרור, אחר כך עוברים לקורך, ואחר כך לשולחן עורך וכו'. רמב״ם, ללכות ליל הסדר, ללכות חמץ ומצה, מגיע למצה, מברך שתי ברכות, לוקח כזית וכו', ואז מביאים לפניו את הקורבן, קורבן חגיגה, מברך אשר קידשנו מצותיו וציוונו על אכילת הזבח, אחר כך לוקח מן הקורבן פסח, ומברך אשר קידשנו מצותיו וציוונו על אכילת פסחים, ואם בית המקדש אינו קיים, עובר למרור. כלומר, המצב הנורמלי, אנחנו בבית המקדש בכלל. אנחנו בירושלים הבנויה ואוכלים קורבן פסח. יש דבר תמוע, חריג, בית המקדש לא בנוי. אז מה עושים? מהמצה אתה עובר למרור. בסדר? כלומר, הוא נמצא במקום מאוד גבוה. אפשר לומר שהרמב״ם לא היה בגלות. אבל זה שהוא לא היה בגלות, וזה אפשר לו לכתוב ספר כמו משנה תורה, הרי הוא אומר, למה כתבתי משנה תורה? כי קינאתי לאומה שאין לה ספר מחוקק. ולכן כתבתי את הספר הזה. אז זה שהוא מסוגל לכתוב כזה ספר, בגלל שהוא אדם שלא בגלות, הוא לא מצליח להפוך, לתת רוח גבורה ועוז לעם. כן? למשל בספר שמונה פרקים, שזה ספר היסוד של המוסר של היהדות לפי הרמב״ם, הוא עושה רשימה של המידות הטובות. אז יש מידות טובות, הנדיבות, השלווה, ואחת מהמידות שהוא מביא, הגבורה. להיות גיבור. בכל ספרי המוסר שנכתבו אחר כך, זה נעלה. אין גבורה. כן, מה אתה אומר? לא. למרות שהוא במקום גבוה, אבל רק הוא מצליח לעלות למקום הגבוה הזה. הציבור לא. זה מה שאומר כאן הרב. כן? כן. כל אנשי השם שהיו בכל דור ודור במשך הגלות, אשר גם במצב של גלות היו מהו והשפלה נוראה, מדכאת רוח ונפש, התעלו להיות אנשי קודש קדושי עליון. לא יכלו להכניס בקרב האומה בכללה רוח גבורה והתרוממות עוז בולטת וגלויה. כי הנשמה הכללית של האומה הייתה צריכה להתקדש ולהיטהר מטומאתה. כלומר, כי עדיין לא כיפרנו על חטאינו. קור הברזל של צירוף זה הייתה הגלות, עם כל פחדיה ומכאוביה האיומים. כן? זה בעצם מה שזיקח אותנו. מה אתה אומר, בית שני? כן? אתה אומר, הרי כל החורבן זה בית ראשון, נכון? סוף חורבן, סוף ימי בית ראשון. אבל היה בית שני. הוא אומר, בית שני. זה רק קצת זריקת מרץ לקראת הגלות. ימי הבית השני היו הכנה טובה לפיזור היום. כן? אז מה זה הממלכה החשמונאית? זה לפני שאתה יוצא לגלות, נותנים לך קצת זריקת מרץ. כן? הרי זה מה זה נר חנוכה? זה נר דוח. הוא על פתח ביתו מבחוץ. קפטן זקוק לה. כן? זה הולך ודוח. השביתה הארוכה מעסקי מדיניות וסכסוכיהם. יש, אפשר לומר, הגויים במשך כל ימי הגלות ניהלו את העולם. נכון? מדינות ניהלו את העולם. ואיך הם ניהלו? ברשע. כן? היו להם צבאות והביאו לעצמם הרבה תהילה, כלומר ששפכו הרבה דם. נכון? לשפוך דם זה התהילה. והיהודים חיו בתוך הגויים, בתוך הגטאות שלהם, והייתה ביקורת של היהודים כלפי הגויים. היא לא הושמעה בפועל, אבל היא הורגשה. מה בעצם אמרו היהודים לגויים? אתם רעים, אנחנו צדיקים. הגויים הרגישו את זה. מה הם ענו לעצמם? אתם מדברים? בגלל שאין לכם מדינה. אם הייתה לכם מדינה, הייתם רעים כמונו. אבל אין לכם מדינה, אחרי אתם מדברים כך. עכשיו, יש רק בעיה אחת, בשנים האחרונות, אני חושב שהיהודים חזרו והקימו מדינה. הדבר הזה ממלא בחרדה את התרבות האנושית. כי אם יוכח שאפשר לנהל מדינה ולא להיות רשעים, זה יקטרג על כל
כל התרבות המערבית במאות שנותיה. לכן אחד המאמצים הגדולים של הקהילה הבינלאומית זה להוכיח שמדינת ישראל היא רשעה. כלומר, זה הכרחי. כלומר, אם לא נוכיח שמדינת ישראל היא רשעה, אז צריך בשביל זה אפילו שה-FBI יחקור איך נהרגה החיילת, הכתבת, העיתונאית. כל זה בא מזה. כלומר, אנחנו נוכיח שאתם רעים כמונו לפחות. מה? זה בתת מודע קולקטיבי, זה לא במודע. כן? אנחנו האומה הכי מוסרית באנושות. כן? אנחנו האומה היחידה שאחרי למעלה מ-70 שנות מלחמה, נשארנו מדינה דמוקרטית, שנותנת יחס יותר מהוגן למיעוט עוין בתוכה. אז אין מה לדבר. כן? אבל אתם יודעים, זה קריטי עבור הנפש הקולקטיבית של העולם המערבי, להוכיח שעם ישראל הוא רע, מדינת ישראל היא רע. כן? אז, כי זה מקטרג עליהם. אז זה מה שכאן הרב אומר. השביתה הארוכה מעסקי מדיניות וסכסוכיהם השקיטה לתקופות ארוכות את הרוח הכללי של כנסת ישראל. עד היות לה די זמן ודי ניסיון להעמיק יפה בחשבון עולמה. חשבון נפש וכו'. ועתה, כאשר ערכו הימים, כן, הרב כותב את זה כבר 1800 שנה אחרי החורבן. וירושלים לקחה מיד השם, כפליים בכל חטאותיה, החלה האומה בכללה להרגיש את טהרתה, את בור כפיה וצדקת נפשה. כלומר, זה כמו החוטא, החוטא שמרגיש שנתכפר לו החטא, חוזרת לו העוצמה. אז עם ישראל הוא כמו החוטא הזה. ששכב בבושתו, ועכשיו מרגיש שזהו, זה יתכפר. ועם זה, אז היא מרגישה את בור כפיה וצדקת נפשה. ולכן היא יכולה לבוא אל חבר הלאומים ולתבוע הקמת מדינה. בסדר? ועם זה, את חפצה לשוב לתחייתה. כלומר, הציונות נולדה מההרגשה הזאת. איך הרב מביא? בסדר? טוב. מה? זה חלק מחשבון נפשה הפנימי, כן? חשבון עולמה. אז זה גם חסידות, המתנגדות, כל אלה הם היו תהליכים שהתרחשו בגלות. כן, הם בנו, כן, גם הכפרה וגם הבנייה של רוחניות בריאה, נאמר ככה. זה תולדה של מפגש בין כל המרכיבים השונים של הרוחניות בישראל. שהוא גם אמר על ספרדים ואשכנזים, שני בתי ישראל. וגם של המקובלים והפשטנים. כל מה שהתרחש במהלך הגלות, כולל משיחי השקר שהיו, כל זה מהווה חלק מבנייה של כלי לנשמה יותר גדולה. כן. כי אצל הספרדים לא היו חסידים ומתנגדים, כי הם עשו דברים אחרים. יעוין במאמר, יש מאמר בממריריה לשני בתי ישראל. על הנושא הזה. בסדר? טוב. כן. בעצם הרב אומר, שנראה שכל האירועים, הרבה מהאירועים בהיסטוריה, קרו כדי בעצם להכשיר את התפיסה האנושית. לא כדי, אלא הם הכשירו. הכשירו. המהפכה הצרפתית, כל מיני דברים כאלה. כן. יש עדיין רעיונות שהן רעיונות מתוך התורה, שהן מוסרים בעולם. אנחנו כבר אחרי הגאולה, זה לא בכלל שאלה. אני לא יודעת כמה, זה הולך ומתקדם. תראה, המקובלים קוראים לזה ליקוט ניצוצות. כן? אז המקובלים אומרים שיש מאז שבירת הכלים 288 ניצוצות שצריך לגאול. הבן איש חי אומר, נשארו 3. אבל מה? בומבה של ניצוצות. בסדר? טוב. מה? זה פסוק. נחמו, נחמו עמי, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. אבל אם זה קבע, לא צריך כפליים. חטאו בכפליים, לקו בכפליים.
עיין במדרשים, פסיקתא רבתי על הנושא הזה. כן, על פרשת על הפטרת נחמו. אבל אני צריך לעשות הכל? לא. הלאה. רגשותיה הלאומיים מתרפקים לשוב אליה. כן, זה לא שאנחנו המצאנו את הרגשות הלאומיים. הרגשות הלאומיים אומרים, אלא, אנחנו פה רוצים להיכנס. וזה קורה דרך כל מיני תנועות, מבשרי הציונות ודורשי ציון וחובבי ציון והציונות המדינית. כל הדברים האלה זה רגשות לאומיים שמתדפקים על דלתותינו, והחפץ לשוב אל קינה, אל מקומה ולארצה, הולך בה הלוך וגדול. אמנם לא תדע עוד את נפשה, מאין בא לה הרוח? ומה ערכו וכוחו? כן, העסקנים עצמם משוכנעים שהם מונעים על ידי שיקולים של חולין גמור, אולי לפעמים אינטרסים, או מתוך שנאת הדת. למשל, יש טענה חרדית שהציונות קמה כדי לרדוף את הדת, או כדי לבטל את הדת. עכשיו, בוודאי שאצל חלק ממנהיגי התנועה הציונית, זאת הייתה הכוונה. כן? אבל זה מה? כן, היו כאלה, אנטי-דתיים, ודאי. למשל, אדם כמו אליעזר בן יהודה, זה מה שהוא חשב. אבל זה בכלל לא משנה, אומר הרב. הם עוד לא יודעים את נפשם. כן? אבל אנחנו יודעים מה הם חושבים באמת. כן? כן? למה? מתוך תארה של האומה, כמה, כי צריך להקים את העוז. והעוז הוא כוח חדש. והכוח החדש הזה בונה את עצמו לפי התוכנית שלו, לפי תוכנית העוז. ותוכנית העוז זה לא התחשבות ברגשי קודש ודברים כאלה. לעד רבה, זה משהו קצת כוחני אפילו. בשלב הראשון. כלומר, אם יש הגזמה ברוחניות, אז צריך קצת הגזמה בחומריות. זה מה שנקרא גללי חמורו של משיח. כן, אז אנחנו בירידה קצת. כן. אמנם לא תדע עוד את נפשה, מאין בא לה הרוח ומה ערכו וכוחו. ובסתר הלב מבקשת היא את דודה. שואפת אל האורה האלוהית שתגלה ותראה אליה בהדר גאונה כי מעולם מוכשנים קדמוניות. עכשיו נשאלת השאלה, האם זה גלוי או לא גלוי? הרב אומר, לא, זה לא גלוי. וגלוי זה הרבה דברים רעים. אבל בפנימיות זה הרבה דברים טובים. השאלה היא, איך פועלים? האם צריך לשפוט את המציאות לפי מה שגלוי בה או לפי מה שנסתר בה? זו השאלה שבעצם עמדה בפני הרב הלל צייטלין. נכון? זוכרים? הרב הלל צייטלין. הוגה דעות במעמיקים. הגיע לארץ לביקור. בתקופת המנדט הבריטי. ואז הוא הגיע אל הרב יוסף חיים זוננפלד, המנהיג של הקנאים החרדים האנטי-ציונים. והוא בא לבקר אותו ואמר, כבוד הרב, אני ממש מתפעל. מאז שהגעתי לארץ, אני רואה שהארץ הולכת ונבנית, שהחלוצים ממש עושים דברים גדולים. אמר לו, שתוק. הם מחללי שבתות, אוכלי נבלות וטרפות, בועלי נידות, אמנם הרב די יפו מקרב אותם. מי זה הרב די יפו? אבל זה כבר היה, הוא היה כבר בירושלים, אבל הוא לא הכיר ברבנותו בירושלים, לכן הוא היה קורא לו הרב די יפו. הרב די יפו מקרב אותם, אבל אני אין כן עימדי, כי אני חושד בהם בכל דבר איסור. אמר לו הרב צייטלין, אבל קורה פה משהו, לא? אמר לו הרב זנפלד, ודאי, הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה שהוא הביא אותם לכאן. אבל זה שייך לנסתר. וכשיש מחלוקת בין הנגלה לנסתר, אנחנו הולכים לפי הנגלה. ולפי הנגלה הם רשעים. טוב, תודה, הלך לרב קוק. אמר לו, כבוד הרב, מאז שאני הגעתי לארץ אני מזועזע. יש פה מחללי שבתות, אוכלי נבלות וטרפות, בועלי נידות. איזה מין דבר זה, איזה הידרדרות יש כאן. אמר לו הרב קוק, שתוק. הם בונים את ארץ ישראל, מביאים את המשיח, הם מביאים את הגאולה. איך אתה מדבר? אמר לו הרב צייטלין, אבל מה שהרב אומר, זה שייך לנסתר.
וכשיש מחלוקת בין הנגלה לנסתר, הולכים לפי הנגלה. ענה לו הרב קוק, נכון, חוץ מאשר בזמן המשיח. שלפי התיקוני זוהר, הדור של המשיח הוא טוב מבפנים ורע מבחוץ, וצריך לדון אותו לפי פנימיותו. ברור? אז זה בדיוק מה שהרב כאן אומר. האם אנחנו צריכים לדון את הדור לפי מה שהוא חושב, או מה שאנחנו יודעים שהוא חושב? אז אנחנו קצת פטרנליסטים, אנחנו יודעים יותר טוב מהם מה הם חושבים. כי יש אנשים שקיבלו מונופול על החוכמה, ויודעים יותר טוב ממני, ויודעים יותר טוב ממך, מה טוב בשבילי ומה טוב בשבילך. בסדר? הלאה. אז זה מה שכן הרב אומר, ובסתר הלב מבקשת היא את דודה שואפת אל האורה האלוהית, שתגלה ותראה עליה בהדר גאונה, כי מעולם וכשנים קדמוניות. עתה, מכות הן גלים. עכשיו אנחנו חוזרים לנושא של האידאות. האידאות האלוהית והלאומית למהלך התאחדותן הטבעית הברורה בתחיית האומה בשובה לביצרון. כלומר, כל התהליכים שמתרחשים זה תהליכי איחוד. לא תמיד אתה יודע איך דברים מתאחדים, אבל הם מתאחדים. הערתם של שני הבתים, הבית הראשון והבית השני. כן, בית הראשון, קדושת הכלל. בית שני, קדושת הפרט. גם יחד פוגשת כעת את השיבה לארץ ישראל. מה זה? אז בית ראשון, בית שני? לא רק האורה האלוהית בצורה שקבעה לה בעמים אחרים, ולא רק האידאה הדתית לבדה על פי צביונה שקיבלה בגלות בהעתקה ממקור חייה, ולא רק האידאה הלאומית המופרדת. הרי אז כמה אידאות יש פה? שלוש. האידאה האלוהית, האידאה הדתית והאידאה הלאומית. לפני כן זה לא התחיל ככה, לפני כן זה התחיל עם שתי אידאות. נכון? האידאה האלוהית והאידאה הלאומית. ככה התחלת המאמר, ככה התחלת ההיסטוריה. ונוצרה החל מהמאה השישית לפני הספירה, אידאה חדשה הופיעה בעולם, האידאה הדתית. שהיא הקטנה של ההערה האלוהית, כשאין לה תשתית באידאה הלאומית. נכון? מה היה בשעה במאה השישית לפני הספירה? לחורבן בית ראשון. והתחלת הפילוסופיה והדתות וכו', נכון? אבל פתאום יש לנו, אנחנו סוחבים איתנו, פתאום אידאה נוספת. האם היא צריכה להתבטל או לא? בן גוריון אומר, היא צריכה להתבטל. הרב קוק אומר, היא צריכה להיכלל. נכון? אז מה שאומר, אבל את כל אלה יחד, הננו מתקשרים עתה לקבל. נס השלום של האידאות האלה, אשר בהריסותנו הגדולה מתגלות הן כל אחת בצורה בודדת במפלגות שונות. כלומר, יש מי שמודע לאידאה האלוהית, ויש מי שמודע לאידאה הדתית, ויש מי שמודע לאידאה הלאומית. האידאה הלאומית אצל הציונים החילונים, האידאה הדתית אצל הדתיים, והאידאה האלוהית אצל השמאלנים. כן, אז מה שהוא אומר, הרי יש פה האידאה האלוהית כפי שעל פי צביונה שקיבלה בצורה שקבלה בעמים אחרים. כלומר, הרעיון הקוסמופוליטי של היהודי אומר, אני לא שייך לעם, אני לא שייך לדת, אני שייך לאנושות בכלל. כן? זה מה שפרופסור עשה כשר טוען. כן? אני קודם כל בן אדם, תעזבו אותי מיהדות, זה מוטציה. כן? אז יש פה, בסופו של דבר, אומר הרב, היהודי הקוסמופוליטי, הוא בעצם רוצה את ההערה האלוהית הכללית, כפי שקבע צורתה בעמים אחרים. אז אומר הרב כאן, שלושת האידאות האלה מופיעות במפלגות שונות. כן, מתגלות הן כל אחת בצורה בודדת במפלגות שונות. מוכרח יהיה להיות מורם סוף סוף. כלומר, נס השלום בין האידאות. כלומר, יהיו תהליכים במהלך התחייה שיחברו את האידאות זו לזו. מה יצא? זה אנחנו צריכים לראות, בשביל זה הוא כתב עוד, נכון? נגיד שמאלני פה, והדתי פה. לא, אז אני עוד לא יודע, אם אני אדע בהמשך. הבעיה היא שאתם לא נותנים לי להמשיך. ובארץ התחייה ייפגשו הכוחות לנושא, וכל אחד ימצא בשק נגדו את השלמת פגם נשמתו.
כלומר, כל מפלגה היא פגומה. היא פגומה בחלקיות. מה? היא מפלגה, כן, זה פילוג. מהתקופה הקדמונית יזרח לה, יזרח בה העוז והעוצמה האלוהית, כלומר, מהנביאים, מהמאוחרת הביסוס הפרטי ועיבוד הסגנון המפורט, שזה ההלכה, והחיים הבאים בעצמם, במקום גדולם, יוסיפו עוד קניינים חדשים ומתרחבים. איך הדבר הזה נעשה? היום אנחנו כבר למעלה מ-100 שנה אחרי שנכתבו הדברים האלה. 110 שנים עברו מאז שהרב כותב את זה. האם אפשר לראות את התהליכים האלה במה שעברנו ב-110 שנים האחרונות? התשובה היא כן, אבל איך אפשר לראות את זה? כל זאת ועוד, בפעם הבאה.